יש איזה אבא אחד בישראל, 5 בנים, כולם צדיקים. כולם צדיקים. והראש ישיבה אמר, כאלה בנים צדיקים, בטח האבא קודש קודשים, אם יצאו מאבא כזה 5 כאלה, אני רוצה לראות מי האבא. הלך לאבא, נכנס הביתה, האבא יושב על קורסה, שמע שצריך להגיע הרב של הילדים שלו. מה עשה? שם כיפה זמנית, לבנה של הבר מצווה. נכנס הרב, חשב, הולך לראות מישהו עם פאות, שטריימל, לא יודע מה, גלגלים, ספירלות, אני יודע מה, כל מיני מגנזיום על הראש. מה הוא רואה? הוא רואה אבא פשוט, יושב על קורסה עם כיפה של בר מצווה. רק ככה אמר, זה אבא שלכם? אמרו לו, יו, כן. יש, אפשר לשאול שאלה? משהו, אפשר בצד? אפשר שאלה בצד? כן. זה אבא? זה אבא? מה קרה? למה לא? אתם 5 ילדים שלו? זה, הוא שלו? הוא זה הוא? מה הוא? מה, מה הוא? הוא תלמיד חכם? מה הוא? לא, רבנו, אדם פשוט. מה, מה זה אדם פשוט? כאלה 5 גאונים, ירא שמיים, צדיקים, חסידים, יוצאים מחשנות, כן, מה? מה מעשיו? אמר איזה בן רבנו. אבא שלי אדם פשוט, אדם שקם בבוקר, לוקח את התפילין לחנות, יש לו חנות רהיטים, מניח תפילין בחנות, מתפלל להשם, ועובד, שרת את הלקוחות נאמנה. זה דבר יפה, אבל מה, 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 איך, איך? אז קם איזה בן אמר לו, רבנו, נספר לך משהו מזה אבא שלי. אבא שלי אדם מבוגר, בן 60. שיהיה בריא אבא שלי לפני 20 שנה, היה לו שותף 20 שנה לפני, מגיל 20 עד 40. והיה להם חנות רהיטים אחת, משהו גדול, קנה מידה עולמי. והשותף שלו קצת בעייתי, אמר לו, בוא ניפרד, הפרנסה יותר מדי מתחלקת בין שנינו, אני רוצה לפרוח, לגדול, אמר לו, אין בעיה. הוא מוכר ספה ב-6, זה מוריד ל-5,900. זה מוריד ל-5,900, אבל זה שטבח של שנים. יום אחד, הוא מספר את זה לרבי הגדול. יום אחד מסעית מגיעה גדולה. הוא מסתכל על הבוקר, שעה 6:30, מתפילים. הוא אומר, ברוך השם, חברים, מוריד סחורה חדשה. תראה, זה לב. פתאום הוא רואה, נכנסים לחנות, שוברים את המנעולים, מוציאים את כל התכולה למסעית. נבעל אותו צדיק אבא הזה, יצא אמר להם, מה אתם עושים? מה זה? אמר להם, אתה לא יכול להתערב, יש לנו צו מבית משפט. איזה צו? הוא פה חייב הרבה כסף, הוא פשט רגל. אבל מה? תיזהר, זו לך המשטרה. נכנס לחנות, סגר את החנות שלו, הניע את האוטו, נסע אחרי המסעית. נוסע המסעית נכנסת לכיוון איפה שפורקים. הוא נכנס איתם ביחד, אומרים לו, מה אתה עושה? הוא אומר, שנייה. כמה החוב שלו? אמרו לו, 139,000. אמר, אם אני אשלם לכם את החוב, אתם מחזירים לו את זה? אמרו לו, ברור. אמר להם, אל תפרקו את המסעית, תחזירו, אני משלם, מוציא צ'ק שלם. עושים צ'ק שלם. שאלו אותו, למה? הוא אומר, תראו. אני זכיתי לשבת סנדק על 2 הבנים שלו. נראה לכם שאני אוכל לראות את הילדים שלו רעבים ללחם? זה כמו הילדים שלי. זה שהוא נפרד מני, ניחא. זה שהוא פתח מולי, הכל מת השם. זה שהולך לו, לא הולך לו, גם מת השם. אבל אם אני יכול לעזור לו ולא יעזור לו, אם אני אראה בנפילה שלו ואני אשתוק ואשמח, יש לי ילדים. הרבי שמע את זה, התחיל לבכות. אמר, עכשיו אני מבין למה יצאו 5 ילדים גאוני עולם כמוכם. מאבא כזה אין גלות, רק ילדים כאלה יוצאים. למה? הלך מלפנים שורת הדין. כל החיים, טבריה, זה אדם שילך עם הקדוש ברוך הוא לפנים משורת הדין. אין הפסד מזה. אין מפסיד מזה. אתה תרחם? ירחמו עליך. אתה תוותר?
יוותרו לך ולבניך.